שלום וברוכה ובוקר טוב, יום ראשון, ד' ניסן בבוקר, כאן ליקוטי אל פיש, מקו סוד החשמל. הודעה זו אני מבקש להעביר לכל הקווים ולפרסם אותה בעם ישראל. אנחנו כאן בקו סוד החשמל עוסקים אלפי אברכים בכל סוגיית הציפיסו לישוע וכל הדברים שקורים בעולם בהקשר לגאולה הסידו, ודנים בהם כבר מזה 5 שנים ולומדים ברוך השם בסייעתא דשמיא את הסוגיה הזאת. אני יוצא כאן בקריאה ליהודי חוץ לאורץ בכל מקום שהם. לאחר ששמענו דברים ברורים מורן צהר התור הגויים חיים קניבסקי שליטה בימים האחרונים, שאמר לאחד מראשי הכוללים בארץ ישראל, הוא חזר על זה 5 פעמים, שמגפת הקורונה היא לא מגיפו ולא מחלו, היא הצולו. אני חוזר, מגפת הקורונה היא הצולו, הוא חזר על זה 5 פעמים. ואיך אפשר לומר על מגפו שגבתה כבר למעלה מ-50 קורבנות מבני הציבור היהודי החרדי, בחוץ לאורד, בארצות הברית לבד, ומביניהם אדמוירים וראשי ישיבויס ואסקונים חשובים וראשי השלוחים של חב"ד. איך יכול להיות שמורן צהר התורה אומר על זה שזה הצולה? בנוסף, מורן צהר התורה כבר אומר מזה 10 שנים לכל מי שנכנס אצלו שאסור להיות בחוץ לאורץ. חייבים לעלות לארץ ישראל, כל מי שנמצא בחוץ לארץ נמצא במוקום סקונה. וכידוע רוח הקודש שמתגלה אצל מורן צהר התורה לא ראינו אצל אף אחד מגדול לדורנו. ולכאורה הדבורים ברורים שמורן צהר התורה מלמד אותנו כאן שמגפת הקורונה באה להציל את יהודי חוץ לארץ ממלחמת גוג ומגוג שעומדת בפתח, עם כל הנבואות של החיסיונים שעדיין לא התקיימו, שכבר הבאנו מקדמונים שזה לא נבואות לרעה שיכולות להתבטל. יודים בגויים עולה גביויס, טבר גודל בארץ אדויים, רוקים שלמים בכל הנביאים על המקום הגדול שהשם הולך לעשות בגויים על כל מה שעשו לעם ישראל במשך אלפי שנים. ועכשיו אנחנו רואים בחוש שהשם רוצה להציל את עם ישראל, רוצה להציל את כל היהודים מכל העולם שיהיו בארץ ישראל, שכאן המקום מוגן. כמו שאמרו הרבה מגדול לישראל, שיהיו ניסים גדולים בארץ ישראל. וכמו שרואים עכשיו מגפת הקורונה של אי סאטו בכל ארץ ישראל, מדברים על קרוב ל-4,000 חולים, שמתוכם רק 50 חולים קשה, שהשם ישלח להם מפור שלהם בסור שחול לישראל. כאשר מצד שני אומרים כאן בחדשות, שמאז שהתחיל מגפת הקורונה, מספר המייסים הרגיל בארץ ישראל, שהיו רגילים החבר'ס קדישס לקבור כל יום בין 80 ל-100 מייסים בארץ ישראל, כרגע הם קוברים בין 10 ל-20 מייסים. מגפת הקורונה בארץ ישראל היא הצולה. היא חוסכת בסביבות 80 מייסים ליום. וזה ברור שכל מה שהשם עושה כאן את מגפת הקורונה ואת ההסגר, וכאילו שיש כאן מגפת קורונה, רק כדי שלא יהיה חס ושלום אנטישמיות, שהגויים יגידו שהיהודים הביאו את זה, הנה הם ניצלים וכולם מתים. המגפה הזאת, כמו שאמר אדמו"ר מקומן, ירושלים, שליטה ועוד צדיק כיוון מקובולים, זה קורונה, לא שום כתר, זה בא מאור הכתר, מרחמי עתיק, הרחמים הגדולים ביותר שהקדוש ברוך הוא הוריד לעולם להציל את עם ישראל. לא סתם מורן צהר התורה חוזר על זה 5 פעמים, זה הצולה, זה הצולה, זה הצולה, זה הצולה, זה הצולה. אני קורא כאן בקריאה נרגשת לכל מנהיגי הקהילות, לכל מי שיכול להשפיע בחוץ לארץ, בכל מקום. חוסו על נפשיכם, על נפשי אנשי קהילתכם. לא יצטרכו חז ושלום רמזים יותר ברורים, יותר חזקים לקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא מדבר. כבר מזה כמה שונים הוא מביא אוריקנים נוראים. הוא מביא שינויים של מזג אוויר קיצוניים שלא ידעו מאות שנים. הוא מביא גזירו סחינוך וכל מיני מרים בישין. ולצערנו הרב ראינו שלא הבינו את הרמוזים. ועכשיו הקדוש ברוך הוא מביא את המכה הקשה הזאת להציל. אנא חוסו על נפשיכם, על נפשו בני ישראל, תארגנו טיסות מאורגנות, תזכרו מלונות בארץ ישראל, כל המלונות כאן ריקים, תעבירו כמה שיותר מהר את כל היהודים מחוץ לארץ, כאן לארץ ישראל, המקום הבטוח ביותר בעולם. וכמו שאנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא אוסף את היהודים מכל העולם כולו, את הנידוחים ביויסר, מקוסטה ריקה, מפרו, מכל מיני מדינות נידחות בעולם, שיהודים מסכנים הלכו לטייל, להסתובב בעולם, עכשיו כולם עד האחרון שבו הם מגיעים לארץ ישראל. וכי זה לא מספיק להראות שיש כאן פעולה משיחית, וכבר דיברנו באריכות בשיח תלמידי חכמים, על כל השיטה הזאת שסוברת, שצריך משיח צדקנו שיבוא בגולוי לקבץ אותנו, אחרת אנחנו לא עולים לארץ ישראל, שהדברים נסתרים במפורש, הגמור במגיל לדף י' זיין, הגמור במגיל לדף י' זיין עמוד בייז מביאה באופן ברור את סדר הגאולה, שאנשי כנסת הגדוי לו תקנו את סדר התפילה לפי סדר הגאולה, והדבר הראשון הוא מקבץ נדחי עם ישראל, ורשי שם אומר אל תשאל אותי מגואל ישראל כי זה לא נוגע לגאולה הסידו, זה מדבר על גאולות פרטיות בזמן הגלות. והגמור אומרת שרק אחרי קיבוץ גוליוס, רק אחרי זה השם יעשה דין ברשועים, ורק אחרי זה יתרומם קרנום של הצדיקים, ורק אחרי זה יבנה ירושלים, ובסוף צמח דוד ובינה בית המקדוש. זה הפשטוס של דברי הגמור
של סדר הגאולה שתקנו עד שכנסת הגדולה את סדר התפילה, אי אפשר לצאת מזה. ומה שאומר הרמב״ם שהמשיח יקרא בצנית חיים מישראל, וירחנו כאן, תכן שיהיה קיבוץ גוליוס האחרון, שיהיה על ידי משיח, שעשר עשר השבוטים ועוד, ובנוסף גם הקיבוץ גוליוס הראשון נעשה על ידי משיח, אף אפי שזה לא משיח בגולוי, תמיד יש משיח באסתר שדרכו יש את הקיבוץ גוליוס, וזה ברור שמשיח משתתף בכל העניינים שקורים גם קודם. וכן מובא בספורנו, בפירושו על תהילים, פרק ת"ז, פרק ח"ס, פרק ל"ה, וכן בפירושו לשיר השירים, בכמה מקומות אומר הספורנו שקיבוץ גוליוי זה לפני ימי המשיח, דברים ברורים ומפורשים. וכן כתב המלבים מפורש בהסכמו של ספר חן יוסף, הוא כותב שם, יש לי כמה ראיות מפשוטי הכסובים, שהתחילו התיישבו אנושים מבני ישראל בארץ ישראל, בראשון מלכי אורץ, ויהיה אישו בארץ ישראל, קודם ביאס המשיח. ובספר ובו לציון גואל מביא הגאון משה זל גרובינשטיין זצ"ל, אני מקריא את לשונו, לפני נסיעתי לחוץ לארץ, אמר לי המשגיח רבי חזקאל לוינשטיין זצ"ל, שמעתי מהחפץ חיים זצ"ל, כאשר יגיע המשיח, ההזמנות להשתתף בגאולתו יהיו כמו הזמנות לחתונה. קודם כל מזמינים את כל השכנים, אלו שיהיו בארץ ישראל, אבל אלו שנמצאים במרחקים מזמינים רק את המקורבים ביויסר. כאשר להוציא את הדברים האלה מהפה, אבל אלה דברים שנאמרו בשם החפץ חיים, שכידוע הים היחידים שחזה בבירור את השואה האיומה, כפי שמובא בספר לב אליהו וסוף חלק א', מה שמביא המשגיח הגאון רבי אליהו לופיאן זצ"ל, שהוא בעצמו שמע מרבי חונן וסרמן זצ"ל עוד לפני השואה, את מה שהוא שמע מהחפץ חיים זצ"ל, דברים ברורים, אחרי מלחמת העולם הראשונה, שהוא אמר שיש שלוש מלחמות עולם, הוא דיבר על השואה האיומה במלחמת העולם השנייה, שמלחמת העולם הראשונה תהיה משחק ילדים לעומתה, הוא גם אמר מתי זה יהיה, והוא אמר בארציון תהיה פלייטו, שמי שיהיה בארץ ישראל ינצל, והוא מביא שם שחופץ חיים גם אמר שתבוא מלחמת עולם שלישית, שהשניים הראשונים יהיו משחק ילדים לעומתה, שאם המלחמה השלישית יבוא משיח, והרי הדברים ברורים ששישה מיליון יהודים לא עלו על קידוש השם סתם, בשביל מה נאקדו שישה מיליון יהודים על קידוש השם, בשביל לקבל מדינת ישראל, בשביל לקבל שיטוני רב רב, הרי זה ברור שהקודש ברוך הוא מביא פה את המשיח, וזה ברור שהסתיימו השבעים שונים שחבל למשיח בשנתיים של אידס משיח, ושלטון הערב רב סיים את תפקידו כמו שרואים את זה מכל כיוון אפשרי. וכל ברדס מבין שאנחנו נמצאים באחריס היום עם ממש, ברגעים האחרונים ממש, וכל הנבואות עומדות להתקיים. וכמו שאומר מרון סרטור, גם חיים קניבסקי שליטה כבר מזה כמה שונים שמשיח בפתר, הוא כבר עבר את הפתר, הוא כבר נמצא עם שני רגליים, וכן כל שאר הדברים שמביאים ממנו. והוא גם חוזר ואומר שהמצב בחוץ לארץ הוא סכנה, וחמיר הסכנתם מאיסורי, ואפילו עד סופק בכוח נפש בכלל עולים שבס. או נוחוסו הנפשיכם, הנפשי אנשי קלילסכם, תתארגנו, תזכרו מטוסים, תעלו לארץ ישראל, בשביל מה יש כסף אם לא בשביל להציל דבר ראשון את הנפשות? או נו, או נו.